ערב טוב ליעל ולמאור, נכון? ערב טוב. אהלן, אנחנו נמצאים ברחוב יוסף, אם אני לא טועה, כן. בשכונת בוכמן. נכון. ומאור, אתה לומד באיזה כיתה? אני בכיתה ו'. כיתה ו', בית ספר? רעים. רעים. יש לך אח או אחות גם בבית ספר? כן, אחותי הקטנה. ובאיזה כיתה היא? היא בג'. בג'. תגיד לי, מאור, איך אתה מגיע לבית הספר? אני מגיעה לבית הספר ברגל, בבוקר. וחוזר? גם ברגל. גם ברגל? בהסעות. אתה לוקח את אחותך? לפעמים. לפעמים. הבנתי. ואתה מרוצה מבית הספר? מאוד. מאוד. מה אתה אוהב בבית הספר, מאור? אני אוהב בבית הספר קודם כל את כל המורות ואת כל היחס שנותנים בבית הספר. ואני חושב שזה משהו מאוד ייחודי לבית ספרים. הבנתי. יפה. זה מאוד משמח לשמוע. ותגיד, מבחינת החצר והמרחבים שיש לכם שם. מרחבים מאוד גדולים לכל הילדים שיש בבית ספר. עכשיו, אם אני אגיד לך שתלמידי כיתות ג', ד', ה' וו' רוצים ביחד כולם לשחק בחצר, הם יסתדרו בבית ספרים? בטח. למה? כל אחד יכול למצוא פינה בשבילו בחצר של בית ספר. הבנתי. אז ברשותך אני אעבור קצת לשמוע כמה מילים מאמא שלך, אתה יכול להישאר בפריים, אתה מוזמן. אהלן יעל. אהלן. אהלן. אז מאור בהחלט סיפר לנו דברים מעניינים על בית הספר. תרצי גם להוסיף משלך? להרחיב את מה שהוא אמר. אנחנו מרוצים מאוד בבית ספר, ולא מדובר רק ברמה של הוראה, מדובר במקום שמכיל את הילדים, באמת, כל מה שקורה, הטוב, הפחות טוב, הפשוט, הקצת פחות פשוט. צריכים להתמודד עם הכל. המון עזרה, המון תמיכה, המון ליווי, המון אהדה. תחושת שייכות מאוד גדולה, זה מקום משמעותי בשבילנו, זה לא סתם בית ספר, וזו תחושה מאוד חזקה. ולמה בעצם אתם מפחדים כל כך מהמעבר? איזה נזק זה הולך לגרום לכם? אנחנו לא מפחדים, זה גם מבחינת המרחק אפילו, זה מעט יותר קרוב לנו בית ספר בראובן, כך שבכלל לא מדובר בנוחות או בדברים טכניים. רק מדובר בבית ספר, קודם כל שפיזית הוא הרבה יותר קטן מבית ספרים, הוא לא יכול להכיל את כל הילדים שנמצאים בבית ספרים, ואנחנו מודעים לקשיים בהקמת בית ספר חדש, וחושבים שלילדים שלנו מגיע את כל הפסיליטיז, את כל מה שיש להם, ואין שום סיבה שהם יעברו לבית ספר אחר, כשיש להם בית ספר, זה הבית ספר השכונתי שלנו כבר 6 שנים, ואין שום סיבה בעולם שיהיה לנו בית ספר שכונתי אחר, לא ביקשנו בית ספר שכונתי אחר. הבנתי, והדעה שלך ככה, מהיכרותך אנשים אחרים בשכונה שלך, שכונת השבטים בוכמן, נכון? כן. מה את יודעת על מה שחושבים הורים אחרים? אני חושבת שחלק גדול מההורים חושבים כך. נתקלתי לצערי גם בהרבה הורים שלא כל כך מודעים למהותו של המעבר, חושבים באמת שהולכים לעשות לנו מין העתק הדבק כזה. שפשוט כולנו נמצא את עצמנו באיזה מבנה חדש, ברחוב אחר, אבל שבעצם הכל יהיה אותו דבר, פשוט לא מבינים את משמעותו האמיתית של המהלך הזה. ולכן הם טיפה אדישים. כן, טוב, לצערי. זה ככה. אז אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, יעל.